החיים שלך הם חרא שהתרגלת אליו, ואתה אפילו לא שם לב שאתה נמצא בתוך חרא. אם אתה מתכחש לזה עדיין, אחי, בהצלחה, תעוף מהסרטון, זה לא סרטון בשבילך. אם שמת לב לזה ואתה רוצה לשנות את זה, ואתה מבין שאתה יכול להוציא יותר מהחיים שלך, וולקאם אחי, אני הראל דוד, אני עושה את הסרטון הזה בשביל לעזור לך, אולי בעתיד הרחוק גם להרוויח מזה כסף, זה בסוף המטרה אחי, כרגע אני אתרכז בלעזור לך. היום אני אסביר לך בדיוק איך לאהוב את עצמך, למה עד עכשיו לא אהבת את עצמך, איך נראית דוגמה לא טובה למישהו שאומר לך שהוא מראה, אוהב את עצמו ותכלס זה על הפנים אחי, ואל תגיע למצב הזה בחיים שלך, ואני אסביר לך גם איך לא להגיע לזה ואיך להגיע למצב שאתה אוהב את עצמך בצורה טובה ונכונה. בוא נתחיל. אני אשים לך קצת תמונות שלי פה על המסך שתראה. לפני שנה וחצי, שנתיים, אפילו קצת פחות, הייתי כמוך אחי. לא כל כך אהבתי את החיים שלי, לא הוצאתי הרבה מהחיים שלי, שיחקתי במחשב רוב זמן. ואגב, אני זוכר את זה כתקופה טובה, כן, תכלס, על פניו נהניתי. אבל עכשיו אני פשוט הרבה יותר נהנה מהחיים, אחי. החיים פתאום טובים, אני פתאום כיף לי להתקיים, לצאת מהבית. התפזרתי קצת, אני קצת נסער כי זה תחום שאני אוהב ויש לי תשוקה לגביו, ואני מאמין ששמת לב. בוא נתחיל, אחי. דבר ראשון, לאהוב את עצמך זה כמו שינה. כן, זו דוגמה מאוד מוזרה, אבל היא מאוד מדויקת, אני אסביר לך בדיוק למה, תקשיב לי. כשאנחנו הולכים לישון, אנחנו בעצם משקרים למוח שנרדמנו כבר, אנחנו הולכים למיטה, מכבים את האור, סוגרים עיניים, יאללה נרדמנו, קוסומו הכל. מה זה ביטחון עצמי? מה זה לאהוב את עצמך? אותו דבר, רק למוח. לקרום למוח להאמין, לשקר למוח. אחי, אני אוהב את עצמי, מוח, אני אוהב את עצמי, אני אוהב את עצמי, תאמין בזה. אחרי כמה זמן, המוח יאמין בזה. אבל, ופה נכנס להיות שלם עם עצמי, שזה על הפנים, אחי. אל תגיד אף פעם שאתה שלם עם עצמך. בוא נסביר לך בדיוק למה. אם תשכנע את המוח שלך, שאתה אוהב את עצמך, אבל בתכלס, אתה לא עושה כלום עם החיים שלך, אחי. אתה תראה כמו, קח דוגמה טובה דווקא, אורן להב, אחי. אני זוכר, ראיתי סרטון, אני בכלליסט, אני לראות סרטונים שלו, מעצבן אותי מאוד. ראיתי סרטון שלו שאומר שהוא שלם עם עצמו, יש לו ביטחון עם עצמו, משהו כזה, הוא אומר איזה חתיך אני, איזה חולצה מכופתרת נראה לי. זה על הפנים, זה אוי ואבוי, אחי, אתה לא רוצה להיות שם. אתה רוצה לאהוב את עצמך, כי המוח מאמין אתה אוהב את עצמך, ויש לך אשכרה אסמכתות לזה, אשכרה סיבות לאהוב את עצמך. למה זה כמו שינה? קצת שכחתי מהדוגמה שלי, בוא נסביר לך. שינה, אם תלך לישון כשאתה בסביבה טובה לשינה, זאת אומרת, אתה עייף, אין אורות, כיבית האורות לגמרי, המוח שלך לא, בלי דופמין, לא גללת רגע ברילס, אחי, תהיה לך פה שינה איכותית, אחוז שרמוטה. תירדם מהר, וגם שינה איכותית. אם לא היית עושה את הדברים האלה, אם היית גולל ברילס, אם היית נרדם עם אור פתוח או עם טלוויזיה דלוקה, אחי, גם לוקח לך פי 2 או 3 או לא יודע כמה זמן להירדם. וגם זה החרא של שינה. אותו דבר ביטחון עצמי. אם תיתן למוח שלך סיבות טובות להאמין שהוא אשכרה מלך, אז הוא גם יאמין בזה עם הזמן, וזה גם יהיה לך פאקינג, כאילו, הבנת, אתה תאמין בזה וזה נכון גם. עם הזמן זה המציאות, זאת תהיה המציאות שלך, אתה תהיה מלך. עכשיו, בוא נסביר לך את הדבר האחרון והכי חשוב גם. מה הסיבות האלה שאתה יכול לתת למוח, איך אשכרה לעשות את זה? דבר ראשון, אחי, הבסיס של האמא של הבסיס. תראה טוב, אחי. אני לא אומר לך שאני נראה כמו איזה דוגמן, אבל תראה טוב. מה זה אומר לראות טוב? לראות טוב זה אומר למצוא את התספורת שמתאימה לך, אחי. אם יש לך זקן ביצים כזה, תעיף אותו לאלף לעזאזל. אני היה לי תקופה שהייתי מסתובב עם זקן שזה היה חתוך כאן, וזה היה פרסד לפה, משהו מזעזע, אחי. אני לא יודע למה החברים שהיו לי אז לא אמרו לי להעיף את זה, אחי, אבל אם יש לך זקן כזה, תעיף את זה. נכון, גם עכשיו הזקן שלי לא 100%, אבל אחי, אני בסך הכל בן 16, לגיל הזה זה אחוז שרמוטה, וזה נראה יותר טוב אם מאשר בלי, אז אני משאיר אותו. יפה. לראות טוב זה מאוד פשוט, אחי. סרטון הבא אני מבטיח לך, אני אסביר לך בדיוק איך גם. סרטון הבא יהיה מדריך מלא על איך לראות טוב בתור נער, בתור גבר, בתור לא משנה מה זה סוג בי. אני אסביר לך איך לראות טוב, אחי. דבר שני, אחרי שאתה כבר נראה טוב, יש לך בסיס טוב לראות טוב, תעשה משהו. מה זה לעשות משהו? זה לא ללכת למכון, שזה חשוב, אחושרמוטה בפני עצמו ללכת למכון, אבל לעשות משהו זה חוץ מהמכון. יש לך מכון בשביל להיראות טוב, לעשות משהו זה אומר אומנות לחימה בשביל הערכים והביטחון עצמי, ובשביל אשכרה להגן עצמך. אם לא אומנות לחימה, אחי, להבין מאיפה אתה משיג כסף, או אם לא כסף, אחי, להתחיל לערוך סרטונים או לצלם וידאו, לעשות זובי, אני לא יודע מה, אחי, אבל הבנת את הקונספט. משהו שאתה טוב בו, אתה מתמיד בו, אתה משתפר בו, ואתה מקבל ממנו גם איזשהו תגמול מסוים, הסברתי, נתתי דוגמאות כבר. שתי דברים האלה, ברגע שאתה נראה טוב, יש לך משהו כזה, המוח שלך כבר יעוף על עצמו עם הזמן, אתה כבר תאמין שאתה מלך, אחי,
אבל יש גם עוד חידודים שצריך לעשות. דבר שלישי, אחי, מעגל חברים. חשוב מאוד. חברים שלך שמשחקים איתך כל היום במחשב, אחי, אולי כנראה הם חברים, אחי, אבל זה לא המעגל שאתה צריך, זה לא המעגל שמקדם אותך. מעגל שמקדם אותך זה אומר חברים, מעבר לזה שאתה רואה אותם במציאות, אתה נפגש איתם מחוץ לבית ספר, אחי, אתה יוצא איתם, מעבר לזה הם גם מקדמים אותך, הם רוצים לראות אותך משתפר, הם רוצים לראות אותך מתקדם במכון, מתקדם באמנות לחימה, מתקדם בזובי, לא יודע במה, אחי, אני אוהב את המילה זובי, אני מאמין ששמת לב, הם רוצים לראות אותך משתפר. אתה משתפר, הם מבסוטים, הם משתפרים, אתה מבסוט, זה חברים. יפה, מעגל חברים סגרנו. אגב, מעגל חברים זה לא צריך להיות 20 חברים, זה כנראה גם זה לא יהיה 20 חברים. קשה מאוד למצוא חברים כאלה. אני, התמזל מזלי, מצאתי חברים כאלה. יש לי חבורה מרכזית של 3 חברים כאלה, שאנחנו דוחפים אחד את השני אחוז שרמוטה, אחי. אתה יכול למצוא את זה, זה אפשרי, אחי. אני מאמין בך, גם 3-4 חברים, זה מטורף. אתה תראה את ההבדל ברגע שהחברים שלך הם איכותיים, אתה תראה את ההבדל, אתה תרגיש את ההבדל, אתה תחיה את ההבדל, אני מבטיח לך. זה היה הדבר השלישי. דבר רביעי זה בהמשך, כנראה אחרי שיהיה לך את כל הדברים האלה אתה גם תרצה בזוג, אולי עכשיו אתה רוצה בת זוג גם, אבל אתה יודע שזה כנראה כמעט בלתי אפשרי להשיג מישהי שעומדת בסטנדרטים שלך עם איך שאתה נראה עכשיו. הכל טוב אחי, כולנו היינו שם. אחרי שאתה תשתפר, הסטנדרטים שלך יעלו גם, אתה תמצא את הבזוג שאתה רוצה, סמוך עליי זה יקרה מעצמו כשזה יבוא, כשזה יצטרך לקרות. וזהו אחי, מספיק שלך שליש מהדברים שעכשיו אמרתי, תיישם שליש מזה, וכבר תראה שיפור בלתי יאומן. המוח שלך כבר יתחיל להבין שמדובר במפלצת שעומדת להשתפר ולהשתפר ולהשתפר, ואתה כבר תאהב את עצמך, לא משנה באיזה שלב אתה. כי כל עוד אתה משתפר, אתה מלך אחי. כי כל עוד אתה משתפר, אתה תגיע רחוק, וזהו. לא צריך יותר מזה. הסברתי פה היום כמה דברים, הסברתי פה היום איך באמת לאהוב את עצמך, אם תיישם את הדברים האלה, זה פשוט יעבוד, אין סיכוי שלו, אין סיבה שלו, זה המציאות אחי, ככה זה עובד. אל תיפול, אני שלם עם עצמי, אל תיפול, אני בסדר עם הגוף שלי, זה מספיק לי, אל תיפול לחברים שלי, חברים טובים, אז מה אנחנו כל היום משחקים במחשב, אל תיפול לזה, זה לא שווה את זה. אתה תקוע שם, אתה תצא משם, תעשה מה שאמרתי, אני מאמין בך אחי. זהו להיום, סרטון הבא יהיה על בדיוק איך לשפר את המראה. שוב, אני לא חושב שאני איזה דוגמן, אבל אני יכול לעזור לך אחוז שרמוטה, סמוך עליי אחי. אני יכול לקחת אותך מ3, אפילו אם אתה אפילו 2 מ10, לא יודע כמה מ10 אתה אחי. אני יכול לקחת אותך בקלות ל7, 8, אפילו אם אני אקח אותך ל6 אחי, זה ניצחון אחוז שרמוטה. וזהו אחי.